אז חשבתי על זה, ואיזה כיף זה שאנחנו נמצאים בצד היצירתי של המפה הפוליטית. לראות אנשים מוחים נגד השלטון באמצעות תהלוכות מוזיקליות או מעגלי יוגה באמצע כביש ראשי, זה מסב לי קצת גאווה. שמע, לך תדע, אולי ממש כיף לאהוב את המדינה אהבה שאינה תלויה בדבר ולבטא אותה באלימות. אוף, יותם, תתקדם, זה כל כך שנות ה-30. אז דווקא באידיאולוגיה אין רטרו, אין וינטג'. זה רק רעיונות חדשים מפלסטיק שמיוצרים במפעל סיני נחשבים אופנתיים. אוף, יורם, תתקדם, לייצר דברים בסין זה כל כך שנות 2000 עד 2010. אז דווקא לייצר דברים באופן מקומי ומסורתי זו נוסטלגיה לגיטימית. רק אם האננס שאתה אוכל גדל בפתחת ניצנה, הוא פתאום טעים. אוף, גלית, תתקדם! חקלאות מקומית זה כל כך 10,000 לפני הספירה. אז עכשיו, כשהגענו לשנים האחרונות, פתאום מותר לחזור אחורה בזמן. אוף, מינרווה, תתקדם! מסע בזמן זה כל כך לא בממד שלנו. אז דווקא עכשיו, כשאנחנו במולטיברס, צריך להישאר נייחים במציאות הנוכחית ולחכות שמישהו ישבור את רצף הזמן חלל. אוף, סגסוגת, תתקדם! סטיבן הוקינג זה כל כך אולימפיאדת טוקיו 2020. אז רק בגלל שאני טבעוני, אסור לי לשאול מה אכלת אתמול בערב על האש עם הכנסייה הסנטולוגית. צידון, תתקדם. מנורת לבה זה כל כך... אז רק בגלל שקיבלתי 100 במבחן בספרות, אסור לצחוק על מגדלי התאומים? טוב, אז קודם כל, לפני שנתחיל עם הרעיון, אני רוצה לשאול את שטף, מה כינוי הגוף? מים רבים, רבות הדרכים. הבנתי. אז נשמח לשמוע על הלהקה שלכם, ועל הסינגל החדש שהוצאתם, אז אנחנו רצינו עם מוט לשלב בין שני סגנונותים פרוגרסיביים. אחד במוזיקה ואחד פוליטי. אז החלטנו, ויקטוריה המתופף ואני, להקים את אבן מתקדמת, שזו להקת השמאל רוק הפרוגרסיבי הראשונה בין הים לנהר האבינארי. יפה, יפה. אז על מה השיר הראשון שכתבתם מדבר? השיר מדברת בעד עצמה. אוקיי. אז אולי תוכל להגיד לי איך קוראים לו? הוא או היא מעדיפים עוד שלא להזדהות. טוב, אז לך תזדהה, ובואו נאחל למאזינים איזונים ובלמים. הכל זה ספקטרום, שום דבר אינו ידוע, שום דבר אינו קבוע. אל תגיד לי מה לעשות, אל תגיד לי מה לעשות. מותר רק לעשות 1, 2, 3, מותר רק לעשות 1, 2, 3. אני מרגיש אשם, אני מרגיש שחור, אני מרגיש אישה, אני מרגיש בכור. ככה אני מזדהה, אני לא מתחזק, כי אסור לשפוט, גם אם יש פינופות.
כל כך מעליב, רק לא להעליב. זה כל כך לא צודק, אז איך אתה צוחק? אם אתה ליברל, אתה בא ליברל, תניח הנחות, אל תניח לי להיות. ואם אתה קניבל, בוא תאכל את יובל. וואי, טעים. מה זה, שוקולד אמיתי? לא, זה צמקאו. אשכרה. שמע, איזה ידיים יש לאמא שלך? איך אתה מדבר? אין לך כבוד. רק לפני חצי שעה הייתה. בסדר, מה אתם רוצים, נו? רוצים לשחק מונופול? לא, אין לי זמן, קבעתי עם תמי. יאללה חבר'ה, אל תהיו כאלה, מזמן לא שיחקנו. יאללה, קדימה. ולני עם הפרש, בסדר? מה זה, איזה מונופול זה? שיבת פילי עולם? לא, זה מונופול ממוטות. אתה יודע מי תמיד מזכירה לי ממוטה? איך אתה מדבר? אין לך כבוד. רק לפני חצי שעה הייתה פה. בסדר, מה אתם רוצים, נו? יכול בבקשה לפתוח את הקופסה? זה מונופול ישראל. למשחק? החברה המרכזית למשקאות. ויסוצקי. תנובה. רמי לוי. מכבי תל אביב כדורסל. חברת החשמל. דלתות פנדור. מדעי המחשב. קיבוץ תליהו. טבע. קבע. האחים כופר. גוגל שיטס. פרי כחול לניקוי חלונות. עניבת פרפר. S&P 500. ויטמין D. תסמונת קדם ויסטית. גוג'י ברי. ריצ'רד השלישי. ריצ'רד השני. קטן. גדול. הפרסומת משודרת בחסות. אוף, אמא, שוב נגמרה הסודה. אוי חמודי, רק שבוע הבא אני הולכת למכולת להביא מיכלים. נמאס לי, אמא, אני שונא אותך. אמא, הילד שוב מגיז אותך? במקום לסחוב הביתה מכלים, תתקדמי לסודה סטרימינג, ותהני משירותי סודה בעד 5 מכשירים שונים בבית. זהו סודה ההצלחה. סודה סטרימינג. מתלבטים איזו פטריה לצרוך? אומרים לכם ששמפיניון בזמן שפורטבלו כמהין לחוות טעם חושני ונפלא? מעכשיו, רכשו רק פטריות טריות. אל תתפטרו על הפטריות שלכם. פטריות! נכון מאוד! מרוב תחליפים כבר לא רואים את פטריית היער. צריכים פטריה ליום גשום? ירד ברד פטריו דה ז'נרו? שיטקי פתוח, שיטקי סמור? משנה צפה לכחון? הזיה! שלום, ברוך הבא להוסטל השני הכי זול שמצאת באינטרנט. איך קוראים לך? תייר א'. היי תייר א', אני הפקידה בקבלה. במקור, אני לא מהמדינה הזו, אבל אני חמודה וקצת משונה, וכרגע אתה טועה אם להתחיל איתי או לא. מוזמן להתיישב בלובי וליהנות מהווייב שיש לנו כאן, בזמן שיקח לי יחסית הרבה זמן לעשות לך צ'ק-אין. הסיסמה לווי-פיי היא בדיחת צולעת, ושם יש מים, קפה ותה. תודה. שלום. שלום, איך קוראים לך? אני תייר א'. שלום, תייר א', אני תייר ב'. איך השם? תייר ב'. מגניב.
מאיפה אתה? אני ממדינה מסוימת. מדינה מסוימת. מאיפה במדינה? מהעיר המוכרת הזו, או מיישוב אחר לידה. שמעתי על העיר המוכרת הזו, אבל לא על היישוב שלידה. ומאיפה אתה? אני ממדינה מסוימת אחרת. מדינה מסוימת אחרת. מאיפה במדינה? מהעיר המוכרת ההיא, או מיישוב אחר לידה. שמעתי על העיר המוכרת ההיא, אבל לא על היישוב שלידה. תגיד, איך אומרים בשפה שלך מילה מסוימת? ככה. איך? ככה. ככה? כן, ככה. מעניין. בשפה שלי אומרים את המילה הזו כך. איך? כך. כך? כן, כך. מגניב. אני מאוד אוהב את המאכל המסוים מהמדינה המסוימת שאתה בא ממנה. כן, הוא מאוד טעים. יש גם את המאכל השני המסוים מהמדינה המסוימת האחרת שאני בא ממנה, שהוא עם אותם מרכיבים כמו המאכל הראשון, אבל הצורה שלו שונה והוא פחות מוכר. יפה. לא שמעתי על המאכל הזה, אבל אני אשמח לנסות אותו, אפילו שהצורה שלו שונה והוא פחות מוכר. איפה אתה מתכנן לבקר כאן? באתר ההיסטורי שבו קרה משהו לפני כמה זמן. אני ביקרתי באתר ההיסטורי שבו קרה משהו לפני כמה זמן אתמול. היום חשבתי ללכת לראות את הפסל של האישיות ההיסטורית. וואו! כמה דברים יש להספיק כאן. לפחות 10 לפי הבלוג שקראתי. הסיומת משודרת בחסות. צמאים בצלון? לא בטוחים איזו שתייה קלה להגיש לחתן? תתקדמו לסודה סטרימינג, המוצר שכבש את העולם, מלונדון עד מנגוליה. אחרי שתנסו את זה, לא תהיה שום התחרטות. חייגו עכשיו, פיפ פופ פופ, וקבלו מנוי פרימיום לטעם מושליים. נורא נהניתי, כיף גדול. סודה סטרימינג, הטעם עלינו, אגס עליכם. סודה סטרימינג. כן, יש לי אצבע צנרת, ג'וקים באף, קיבלתי אגבת משק מטונף, הקלפים שלי שחור לבן, ומי שלא יחליף איתי שיפנה לחלבן. השכן חפר מרתף בלתי חוקי, אך הבלטות התרוממו, רק אצלי הקטניות שלי מושרות מזמן, ואת האוזן של הפיל סינטרתי מהשולחן. כי יש לי אצבע צנרת, ג'וקים באף, הבהרתי לשמש שהים כבר נשטף, יש אוויר בקריות, ואין שקית שחורה אחת שתיתן לי לפקוח. על הגג צפרדע מקיאה במרזף והרדיאטור, על מה הוא חושב השערות שלי במגרה, והגירים של הגירים רק מעלים גרה. התקרה מתקררת, התנור מחושמל, ולשתי מגבת עם גלוטן מעוקל. על הקיר רופאים בלי תסמינים, והמראה מראה מרק מרק מרנין מרנין.